107.5.fm קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, הישר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יניב קטן! צהריים טובים, 2:04, מהדורת יום שני בשבוע של קטן בשתיים. צהריים טובים, בן פורט. צהריים טובים, יניב. מה שלומך, בן? הכל בסדר? שמע, אתה ברשתות החברתיות, באינסטגרם. אגזמת. בתוך העולם הזה, נכון? גם אני. אתה יודע, כל מקום שנכנסתי אתמול והסתכלתי, ראיתי תמונות של חיימוב במדי מכבי חיפה. עושה בדיקות. מה אתה אומר על זה? לא, גם יש תמונות עם החולצה שלו, סמי אופן. מה אני אומר על זה? כן. שאני חושב שמכבי חיפה היא הקבוצה היחידה בעולם עם 4 שוערים. מעניין, תודה, לא... טוב, עוד מעט אנחנו נדון על זה, כמובן, גיאור אנטמן יהיה איתנו בהמשך, נדון גם עם ניסן קניאס, אני נהנה מכבי חיפה, חבר הפאנל שלנו בהמשך, נהיה גם עם דור מלול, קפטן הפועל חיפה, וכמובן, נהיה איתכם האוהדים. יאללה, פתח לנו קווים. יאללה, אז לכל המאזינים שרוצים לעלות לשידור, אנא לשלוח אס-אמס או הודעת וואטסאפ למספר 0526-250-250, ותיכנסו לרשימה. טוב, רגע לפני שאנחנו מתחילים, דולב איתנו באולפן, איזה כיף שאתה מההתחלה פה, אתה יודע מה? זה נחמד איתו. הנה, קורא לך ברקוביץ' המאחור, אתה רואה אותו? הוא קורא לך, הוא לא שומע. האוזניות לא עובדות. הוא לא שומע. רגע, אנחנו בשידור. כן, דולב. תראה, תראה, תסתכל, תראה מה הוא עושה. הוא מדבר על השירן. אתה יודע מה החלום שלי להיות כזה. זה החלום שלי, להיות ככה. גדול. טוב, מה קורה, דולב? בסדר גמור, יש לנו בשורה להודיע פה על חיפה, אבל שנייה לפני זה, אני חייב, שאלת פה את בן, דיוק נכנסתי והתיישבתי, אם הוא ראה את התמונות ברשתות החברתיות, בוואטסאפ. אז גם אני אתמול בערב, אתה יודע. מה, אכלת לי את השוקולד? לא. אתה עושה כזה, טוב, סליחה. יש שום, אל תדאג לשוקולד. בקיצור, כל התמונות של גיא חיימוב, אז אמרת עכשיו פה בן, מכבי חיפה קבוצה יחידה עם 4 שוערים. אני חושב שזו סוג של הקיצה. לא, לא. לא במקום. לא במקום. למה? כי אף אחד לא מחשיב את השוער השלישי, גיל אופק, זה לא נחשב, זה שוער שלישי של אימונים. לא, אבל הוא בסגל. יש לו חוזה. לא משנה, לא משנה, זה לא מעניין. ואני חושב שאם הביאו את גיא חיימוב ככה, עשו משהו של הרגע האחרון, מעכשיו לעכשיו, עומדים במילה שלהם שהסגל הוא דו סופי, הביאו שוער ברמה, הבינו שיש בעיה, עומדים בת... להביא את גיא חיימוב זה בעצם להגיד, וואלה, אנחנו הבנו, יש כאן טעות, לויטה וגלאזר לא מספיק טובים. אתה באמת חושב? אני אגב חושב שלויטה מספיק טוב, באמת, זו דעתי. ראינו שלא. קודם כל אחד בדעתו, אבל אני שואל אותך שאלה דולף. אני חושב שצריך להעריך את זה, ואני אומר מכאן כל הכבוד, עוד לפני שנכתב יש וולקאם. זכותך, יכול להיות שבאמת זה מהלך טוב, וחיימוב באמת שואל ראוי, שואל נפלא, אבל יש לי שאלה אליך. בוא רגע, רד לסוף דעתי. מתי החליטו שהשוער לא מספיק טוב? אם הוא, אני רק... מאוחר מדי, טעו, נכשלו, זה לא משנה, אבל מנסים לתקן. איך אני שמח שהוא בא אש ואימפולסיבי, אתה לא יוצא מפה היום. תקשיב רגע, יש לי שאלה. מתי בדיוק, הרי אני רוצה לראות באמת מה התוכנית לעתיד של בניית הסגל, איך רואים את הדברים. אני לא יודע דברים שנעשים בבזיזות. זה במקרו, זה במקרו. הרי לפני חודש גם אריאל ארוש היה פנוי. אז למה לא לקחו את ארוש שהוא יותר טוב לפי דעתי מחייבות? מישהו שם ישן ונכשל. זה מה שאני אומר. בסדר. רצית כבר שוער, היה לך ארוש פנוי, למה לא פנית אליו? תקשיב, אני לא יודע מה מאחורי הקלעים. אולי מאחורי הקלעים רדומים? לא, אז אולי מישהו יתעורר סוף סוף. אולי ינקלה יתעורר, אמר חבר'ה, אני מחתים אותו לא משנה מה. הלוואי וינקלה יתעורר. אז יש פה גם משהו חיובי. אני לא יודע מי אחראי למהלך הזה, מי אחראי למהלך הזה, אבל זה מהלך חיובי, ואני מכאן מפרגן ושפו. כי שחקן שעלה כאופציה למכבי תל אביב, ובסוף נוחת במכבי חיפה, הרי זה מבורך. עצור. נחמד. חכה, גם אתה נסחף אחריו, נכון? הוא יכול לסחוף אנשים. אני לא ניסיתי. יש לי עוד שאלה אליך. באת שלילי? אני לא מבין. אני אף פעם לא שלילי. תפרגן? קודם כל... לא מגיע פרגון אם הוא חותם במכבי חיפה? נכון, נכון. עצור, עצור, עצור. אל תוציא אותנו פה שלילים, ואתה חייב. לא, אני גם לא ניסיתי להקוץ. לא אתם, אני אמרתי את זה הומוריסטי. שאלת אותו מה דעתו, אומר. לא, זה היה בהומור. עזוב, הרי ברור שברגע שהוא יחתום ויהיה וולקאם, אז גלאזר הוא מישהו יושאל בני... אגב, גלאזר וחיימוב, באיזשהו מקום, חיימוב יש לו יותר ניסיון. הוא עשה דברים יותר גדולים בכדורגל בינתיים. אני קצת באיזשהו מקום, קצת חורה לי על גלאזר, כי באמת ציפיתי ממנו לעשות את הקפיצה בדרגה, ואנחנו נדבר עם גיאורא עד מטר, כי אני חושב שכי מהרגע שגיאורא הפסיק לעבוד איתו, הילד הזה הלך אחורה. נכנסתי בכלל לסיבה אחרת,
אז תכף תחזרו לכם למכבי חיפה. שמח שפה הדלקתי קצת התלהבות. כן, אתה דמות כזאת, אתה יודע, אתה סוחף. מעצבנת, נכון? דמות מעצבנת. אתה מלהיב, אתה בחור מלהיב. טוב, תקשיבו, ביום חמישי הפועל חיפה תארח בסמי עופר את אטלנטה למפגש הראשון בין שניים במוקדמות ליגת האלופות, סיבוב שלישי. בחמישי הבא יש את המשחק גומלין באטלנטה, לא בדיוק באטלנטה, כי המשחק לא, הם משחקים במגרש הוא לא שלהם. משחקים ברג'יו אמיליה. אוקיי, זה נקרא מפאי סטדיום ברג'יו אמיליה, ולנו יש בשורה לידי הפועל חיפה שרוצים לטוס למשחק הזה. יש לנו חבילות, חבילת תיירות לידי הפועל חיפה, זה נקרא חבילת תיירות שכוללת טיסות ולינה, וכל הפרטים מחכים לכם עכשיו באתר של רדיו חיפה. יש שתי חבילות, חבילה אחת היא בסיסית, שזה עם טיסה עם קונקשן, כלומר, עם הצעירה באמצע, ב-555 יורו, מחיר עם מזל, מחיר מיוחד, ככה שיהיה גם קצת מזל. אתה טס עם קונקשן? 555 יורו, לאנשים כמו יניב קטן, אתה בן טס בקונקשן הזה. אני אין לי בעיה. לאנשים כמו יניב... עם הצעירה בליטה. אני לא אוהב קונקשן. ליניב כמו... לאנשים... אני אמרה ונחיתה, בשבילי זה כל אמרה ונחיתה שנה מהחיים. אני לא אוהב לא אמראות ולא נחיתות. אז אם יש קונקשן, אני בכלל לא טס. לצורך העניין, יניב טס בחבילה של הבסיסית. אז זה עובד יניב, תמשיך הלאה. לא, תקריא את החבילה של יניב. אז התחלנו עם החבילה הבסיסית, שזה באמת חבילה יותר זולה. החבילה השנייה היא חבילה משודרגת, טיפה יותר יקרה, אבל היא כוללת טיסה ישירה, והמחיר של החבילה הזו הוא 928 יורו, שזה גם מחיר לא יקר, עם טיסה הלוך, טיסה חזור, מלון. הטיסות כמובן לא אמרתי. יואב טס עם הקונקשן? מה? טסים? לא, יואב עם הקונקשן? עם הרכיה בטח. יואב טס עם הקבוצה בטח הגיע. טסים ב-15 לחודש, חוזרים ב-19 לחודש. הנחיתות והמרות הם ממילאנו. אתם יודעים, הם באים למילאנו, נוסעים למשחק, רואים משחק, חוזרים לסוף שבוע במילאנו. חוויה. חוויה מאוד נחמדה. כל הפרטים והרכישה עכשיו באתר של רדיו חיפה. כנסו לאתר של רדיו חיפה, זה מופיע גם בקטגוריה של כרטיסים וחבילות בחול, וגם בכתבה הראשית, עכשיו, לידי הפועל חיפה, שתי חבילות בסיסית וטיפה יותר יוקרתית. כל הפרטים שם, אפשר גם לשלוח לנו שאלות, ואנחנו נענה בוואטסאפ ל-0526-250-250. תודה רבה, דולב. זהו, נזכיר שוב בהמשך. אני אחזור עוד מעט. צהריים טובים, גיאור אנטמן, מאמן השוערים לשעבר של מכבי חיפה. צהריים נהדרים, קטן והחבורה. גיורא, אתה יודע איך התגעגעתי אליך? אתה יודע, אני חייב, רגע, ניסן קניאס, חבר הפאנל, צהריים טובים. צהריים טובים ליניך, חבר'ה באולפן, לגיורא. גיורא, אתה יודע, אנחנו ישבנו פה קצת, אנחנו בונים את התוכנית, ואני אומר להם, תשמעו, יש לי כל כך הרבה סיפורים שעברתי עם גיורא, שאני מתלבט אם לעלות כמה. עכשיו, אתה יודע, אם אני אעלה, אני לא יודע איך יסתיים השידור הזה, גיורא. אני עושה פה לחץ שיספר, גיורא, אבל הוא לא רוצה לספר. תשאיר, קטן, תשאיר את זה, אתה יודע, תשאיר את זה לחוויות האלה, אתה יודע, לאינטימיות הזאת. כן, זה כשאני ואתה נהיה באיזה פינה עם איזה ברבוק יין, נעלה את הדברים חזרה. כן, לגמרי. בואו נדבר קצת כדורגל, גיורא, אתה יודע, עם מכבי חיפה, אתה יודע, אין סוף לשינויים, פתאום חיימוב מגיע, ובאיזשהו מקום אני ראיתי אותך לוקח את גלאזר, תחת חסותך כשאימנת במכבי חיפה, ואני מאוד האמנתי בילד הזה, ופתאום הוא הולך אחורה. פתאום יצא מהרכב, דיברו על נבחרת, הוא לא הגיע לנבחרת, הגיע חיימוב. איך אתה רואה את המהלך הזה? אני רק רוצה להתחיל מההתחלה. גלאזר בעצם הגיע כאיזשהו פוטנציאל שצריך לממש אותו. התחלנו בתוכנית של שדרוג ושיפור השוער. הוא הגיע בסוף אותה עונה למעמד של שוער בליגת על ושוער נבחרת ישראל. בנקודה הזו התהליך נעצר. אני יצאתי מהמסגרת. ומה שאני צריך לעשות בעצם להמשיך לשדרג ולקדם אותו. אז אני לא שם. גיורא, ברגע שאתה זזת הצידה, אני אגיד את זה, אתה לא תגיד את זה. הוא ירד ביכולת, הוא הלך אחורה. אני חושב שבסופו של דבר, בעיתוי שבו רוצים ששוער ישודרג, צריך גם שהקבוצה תהיה מספיק טובה. כלומר, יש שכר לימוד כששוער צעיר מתחיל את הדרך שלו. אם ניקח את ניר דודוביץ' שהתחיל את הדרך שלו במכבי חיפה, אז היו מקרים שכן, היה שכר לימוד, וניר קיבל גולים כאלה ואחרים בקבוצה, אבל הייתה מספיק טובה. אתה יודע, אבל אני אעצור אותך, אני ראיתי את ניר, ועם כל הכבוד לשוערים שיש היום, ניר היה בכלל רמה אחרת לגמרי. ניר זה היה סיפור אחר לגמרי. נכון, אבל בתחילת הדרך, אותו פוטנציאל שניר התחיל אותו, מומש תוך כדי תנועה. גיורא, והיום שאתה רואה את מכבי חיפה, ואתה רואה את חיימוב מגיע למכבי חיפה, מה אתה אומר על ההגעה שלו מבחינה מקצועית? בוא נתחיל ככה, חיימוב הוא שוער טוב, הוכיח את עצמו, הוא שותף לאליפויות בבאר שבע, ואין ספק ש
שהוא לכשעצמו הוא בסדר גמור. הנקודה היא שבעיתוי ובמצב שזה הגיע היום, חובת ההוכחה היא עליו, על הקבוצה ועל מי שהביא אותו, ובעיתוי הזה אני חושב שלא יהיה לנו אפילו זמן לתת לזה קרדיט. כלומר, במיידית יצטרכו לספק את הסחורה, ואם תיקח דוגמה את באר שבע שהביאו שוער יווני ורצו מיד לראות תוצאות, אז כולם יודעים מה קרה שם. ובמכבי חיפה מאוד חשוב שחייבו וידע להיכנס מהר מאוד לנעליים ולדרישות שהמועדון צריך, כי קטן אתה יודע לפחות כמוני מה קורה חלילה אם זה מקצת מפגשש או מתחיל בצליה. ניסן, אתה יודע, אני רוצה להיכנס לך יותר לעניין המקצועי. אני ואתה, אני לא אסתיר, אנחנו חברים מאוד טובים, אנחנו מדברים הרבה על מכבי חיפה, ואני יודע כמה שמכבי חיפה חשובה לך, גם מבפנים, גם מבחוץ, מכל הבחינות. כשאנחנו רואים את מכבי חיפה באיזשהו מקום, לי הכי צורם, שאני באמת ציפיתי, אוקיי, יש סגל שחקנים, בחרו להשאיר את רובם, בסדר גמור. אני לא כל כך מסכים עם זה, אבל בסדר. ציפיתי באמת מהצוות המקצועי, אם זה מפרד רוטן שהוא נמצא ביום יום, ואם זה מהלך להפיק מהחבר'ה האלה יותר, לשנות את סגנון המשחק, לשנות את שיטת המשחק, לחפש מהחבר'ה האלה להוציא יותר, וזה לא קורה. אני ראיתי את מכבי חיפה במשחק האחרון, נכון, ניצחנו וניצחנו דבר חשוב, אבל לא ראיתי בשורה אחרת, לא ראיתי משהו אחר. אני מרגיש כאילו לא עשו כלום בקיץ. א', אני מאוד מתחבר למה שאתה אומר, כי אנחנו רואים את זה הלכה למעשה על קר הדשא. אנחנו לא רואים, לא בעונה שעברה, ובטח לא במשחקי הקביעת אוטו, משחקי המשחק נקרא להם, אנחנו לא רואים שום בשורה מקצועית חדשה, לא ניסיון לשנות מערך, לא סגנון, לא לשנות תפקוד של שחקנים. מה שהיו פה מאמנים בכדורגל הישראלי, שעשו את זה לא מעט, את השינויי תפקוד וכל הדברים האלו של שחקנים. אנחנו יכולים לזכור את נג'ואן גרייב שעשה הסבת תפקיד אצל אלי גוטמן, אפשר לעשות את זה עם סולליך, אפשר לעבור לשיטה של קו של שלושה בהגנה ולשים את סולליך בכנף שמאל, ולא לשחק עם רמי גרשון שהוא די מוגבל בחלק ההתקפי, ועוד עם הביטחון הירוד שלו גם ככה לתת לו משימה כזאת של מגן שמאלי. אנחנו יודעים היום בכדורגל המודרני שבגלל הצפיפות במרכז והמאמנים שמקפצים את עצמם אחורה, החשיבות של שחקני כנף היא מאוד מאוד משמעותית. מכבי חיפה אין את האינטנסיביות הזאת, ורוטן היה צריך לתת לזה את הפתרון, ובטח מוחמד הלך. אני די כועס על מוחמד הלך, לפי דעתי בחודשי הקיץ הוא לא עבד. יודעים על זה שהוא יוצא לחופשה בתקופה מאוד מאוד קריטית בעיצוב של המועדון. אז נכון שיש היום סלולרי ואפשר לעבוד, אבל זה לא אותו דבר, יניב, אתה יודע שאתה יושב במשרד עם צוות חשיבה ואו שאתה בחופש עם... ניסן, אתה יודע מה ההבדל? גם גיאורה אמר את זה מקודם. הרי מכבי חיפה זה המועדון לחוץ. גיאורה מכיר את זה, אני מכיר את זה גם טוב מאוד. כאילו, אני מרגיש שלא מעט אנשים כבר איבדו סבלנות, עוד לא התחילה הליגה. נכון שמכבי חיפה תימדד על פי המחזור הראשון שלה. אבל זה די מתקבל, כי אתה לא מדבר פה על עונה אחת, ולא עונה שנייה, ולא עונה שלישית. אנחנו מדברים פה על מועדון שנכנס לעונה השמינית. וכל פעם באוקטובר מסתיימות המשימות שלו. אתה יודע, המשימה של מכבי חיפה זה לא להפיל לפלייאוף העליון. שגיא לוזון הפיל לפלייאוף העליון והקרוז, אני הייתי באצטדיון והקרוז צעק, יש, עשינו את זה, הגענו לפלייאוף העליון, אני, אתה יודע, התביישתי. אתה שהיית קפטן של המועדון הזה, ואתה יודע בדיוק על מה אני מדבר. מכבי חיפה, עם המתקן העצום הזה, עם המסורת, עם ינקה לשחר, ליצוק יש, אתה מגיע לפלייאוף העליון, זה, אתה יודע, זה עצוב. זה עצוב, שמגיע לך מנהל מקצועי, והוא תוחם את, את המטרות שלו, מלכתחילה למקום חמישי-שישי, זה לשאוף לבינונות מראש. כאילו, באיזה ליגה אתה משחק פה? יש פה את באר שבע שהיא נחלשה מאוד, עדיין היא קבוצה טובה, אבל זה לא באר שבע של האליפות הראשונה, ולא האליפות השנייה. זה לא מכבי תל אביב. כן, אבל אתה יודע, ניסן, כל מה שאנחנו טוענים פה, וכל מה שאנחנו אומרים, גיאורה, אני גם חייב לשאול אותך את השאלה הזאת. באיזשהו מקור, מוחמד הלך להתראיין, ואמר, אתה יודע, לא, אני כל הזמן חוזר על זה, כי באמת, אנחנו כל הזמן מדברים ומעלים את הסוגיות האלה. הוא אמר בפירוש, חברים, שנה הבאה אנחנו מקום 5-6, והלכה, הוא השאיר את הסגל הזה, השאיר את השחקנים האלה, הוא לא שינה יותר מדי. זאת אומרת, הוא שאף לבינוניות הזאת, הוא אומר שזה מה שהולך להיות. גיאורה, אז אולי אנחנו סתם בלבלים פה את המוח, ובוא פשוט נסתפק במה שיש. לא, אבל יניב, אם אתה שם לב בשקט בשקט, אתה רואה שמצטרפים שחקנים, ולפי פרסומים, אמורים לצרף עוד מספר שחקנים. זאת אומרת, איך שלא תהפוך את זה, פתאום תגלה איזה 6 שחקני הרכב חדשים, שבאים מבחוץ, אומנם בעיתוי הזה, אבל יש פה איזה כוונה כן לחזק את הקבוצה באיזשהו אופן. הוא חשב שלהגיד... גיאורה, השאלה שלי היא כזו, אם זה לא קרה עכשיו, גיאורה, השאלה שלי היא כזו, אם זה לא קרה עכשיו בגלל שמשחקי גביע טוטו הם לא טובים?
והוא החליט פתאום לשדרג, או שכאילו, אני, מה אני אומר? שאני ציפיתי לדברים יותר יסודיים. לסיים את העונה ולהבין, 1, 2, 3, 4, 5, לא מתאים לנו, נשנה. לא להתחיל עם אותו דבר, ואז בגביע הטוטו אתה רואה שזה לא זה. ופתאום אם בגביע הטוטו היית מנצח 4-0, אז היית בא בדיוק ככה, בלי חיימוב, בלי ורד, בלי כל מה שאתה רוצה לעשות מסביב? אני אומר לך שכן. אם מכבי חיפה הייתה מציגה... גם אני חושב, יכולת, גם אני חושב. אז תסלח לי, זה לא מספיק לא מקצועי. נכון, זה לא טוב, נכון. ניסן. ברור שזה לא טוב. זה מה שאני אומר, אתה יודע מה, הלוואי שמחר בבוקר ינקה להחתים עוד 5-6, ונהיה קבוצה של תותחים וגם נדרוס את הליגה, הלוואי. אגב, אני חושב שלינקה וגם לאוזי יש חלק מאוד מאוד גדול במה שהולך להיות עכשיו בהחתמות. כי כולם אמרו, ינקלה, שלא יתערב, שלא יתערב, אז אני חושב שהוא כן מתערב. הוא חייב להתערב. ניסן, ממה שאני יודע, הוא חייב להתערב. חייב להתערב, זה הקבוצה שלו, הוא מביא את הכסף, הוא יש לו את האחריות כלפי הקהל הגדול הזה, ואני יודע כמה ינקלה רוצה לשמח את האוהדים, ובטח גם את עצמו, כי הוא אוהד מספר אחד של הקבוצה הזאת, ויש לו אחריות ציבורית מאוד מאוד גדולה, ומוחמד הלך שגה, כי הסגל שהיה פה בשנה שעברה הוא סגל גרוע מאוד, שבנה אותו גיא לוזון. אתה לא יכול להיכשל בצורה כזאת ולהגיע למקום עשירי בליגה, ולחשוב שזה רק בגלל... אתה יודע מה, אני עוצר אותך, אז אולי מה שדולב אמר זה נכון, אז אולי, אתה יודע, עדיין לא מאוחר, יש לך עוד שבועיים מפתיחת הליגה, אז אולי עכשיו הבינו שזה לא זה, ואז אולי עכשיו אפילו גם בדקה 90 אפשר להביא כמה שחקנים בסדר את המצב. יותר מדי שחקנים בשוק, אבל גם נכון. בוא ניתן לך עכשיו, בוא ניתן לך עכשיו סנריו, יניב. כן. תאר לך שבאמת מצליחים להשלים את ההחתמה של עידן ורד, מחתימים אחד מהשלושה שחקנים האלה שאני אומר, או מנור סולומון, או דיה סבא, או אסלבנק מקירת שמונה. בסדר? ומצליחים להחזיר את אלף טוואטחה. אתה מסכים איתי שזה קבוצה אחרת לגמרי? כן. יפה, וזה לא בשמיים. אני, תודה, אני, גיורא, באיזשהו מקום שאתה מביא מנהל מקצועי כמו הלך, אתה באמת מצפה ממנו לעשות את הדברים בצורה אחרת, בצורה יותר, כמו שג'ורדי אז בא למכבי תל אביב, יותר אגרסיבית, יותר חזקה, ושאתה מסתכל באמת על הרכש הכי משמעותי שלך, זה חיימוב, שאני לא צריך את הלך בשביל להביא את חיימוב, זה ורד, שאני לא צריך את הלך להביא את ורד, אז בשביל מה אתה צריך את הלך? המחלקת נוער, עם כל הכבוד שהיא חשובה לי באופן אישי, מאוד ולא עוד הרבה אנשים, אפשר שגם אריק בנאדו יסדר אותה. יניב, בנינו על דברים איכותיים שיגיעו, אז הכתים את מנג'ק, שעדיין לא הצלחנו לראות את היכולת שלו. הוא הכתים את קרמר, שלפי דעתי הוא חלוץ לא רע בכלל, אני חושב שהוא יהיה טוב בליגה הישראלית. אנחנו צריכים לקרות שגם קאיו... אתה יודע מה צריך לדעתי? שגם קאיו יוחלף על ידי זר נוסף, ושהוא יפגע בזרים. אתה יודע מה צריך? ניסן, לדעתי, גיורא, איך אני, שאני רואה את הדברים במה שאני מבין, שיאנקה להיכנס לאובי הקורה ויאנקה להתחיל להביא שחקנים לעשות מה שהוא חושב. אני חושב שניסן אמר משהו, שברגע ששני משחקי גביע טוטו יראו ככה גיבגום, אז הוא פתאום מבין שצריך ללחוץ ולהביא רכש כזה ואחר, כדי באמת להרים חזרה את הקבוצה. אבל מה, עד עכשיו לא ראו את זה? נתנו לזה... אני חושב שלא, יניב, אני חושב שלא. אתה יודע, אנחנו צחקנו על משחקי המבחן, אז יכול להיות שבאמת הסתנברו שם משחקי המבחן ולא הבינו עד כמה היריבות, כי אני לא זוכר את מכבי חיפה יוצאת למחנה אימונים וגיורא וגם אתה הייתם שם, ומשחקים עם יריבות כל כך נחותות. אתה יודע, אתה מבחינתי, לא עם שכל יריבות המבחן הם כאלו חלשות. יכול להיות שזה סנבר שם אנשים בצוות המקצועי. וחשבו שבאמת המועדון יתפטר. אתה יודע מה, אבל ניסן, לפעמים אני אומר בחיים אף פעם לא מאוחר. בוא נקווה שאולי באמת, אתה יודע, המועדון מתעשת, רואים את הדברים אחרת, ובאמת, אתה יודע, יעשו מהלכים שאפשר להציל את העונה הזו. אני מאוד מאוד מקווה שזה יקרה. זה להודות בטעות, יעני, ואם מוחמד הלך מודה בטעות עכשיו, ולא בעוד חודשיים, והוא מתחיל לעבוד, הלוואי, ומבין שהסגל הוא לא ב-90% ראוי להישאר, אלא ב-90% ראוי להתחלף, ואי אפשר לעשות את זה בעונה אחת. הלוואי. אני אגיד שהוא צריך להחליף 7-8 שחקנים, אני חושב שאנחנו יכולים לראות קבוצה ממש טובה במכבי. בוא נקווה שהוא יעשה את זה, בוא ניתן לו את הקרדיט ואת הזמן שיעשה את זה. גיורא, לסיום, כי אנחנו צריכים לסיים, איזה הצעה אתה נותן לגלאזר היום? באיזשהו מקום, אתה יודע, בשביל לא פתאום להיות בספסל, ללכת, מה היית עושה? גלאזר צריך לעשות מסלול מחדש, ולהחליט באיזה אופן הוא מחזיר את עצמו לבמה. אני לא פוסל, אני אומר לכם, הוא קודם כל הוא צריך לשחק, וגם אם זה יהיה בליגה שנייה, אני לא פוסל את זה. הוא צריך לשחק. כמה הוא מתאים לפי דעתי, גיורא, כרגע ביכולת שלו? אני לא פוסל... לא רוצה להעליב אותו, אני חושב על שאם הוא יעשה עונה אחת בליגה לאומית... הוא צריך להחזיר לעצמו את הביטחון ולעצור למסלול של משחקים, ליצור לו רצף, ליצור דקות משחק, לשים דגש על הדברים שהוא צריך לשפר חזרה. אם זה לא קורה בליגת העל, אז... ואני אתן לו יצא לחייג לגיורא אנטמן, שאולי הוא יעזור לו קצת. טוב, חברים, אנחנו חייבים להתקדם. גיורא, אני דלג על הסיפור שלנו, כי אין לנו זמן, כי שרון נכנסה עכשיו, אולי אני אספר את זה בסוף התוכנית. בהזדמנות אחרת. גיורא אנטמן, תודה רבה לך, ניסן קניאס, תודה. תודה רבה לכם.
הכל רץ. טוב, אבל אתה באמת חייב סיפור למאזינים, אבל זה בהמשך התוכנית. אוקיי. ועכשיו, כמו כל השבוע, אנחנו רוצים להזמין את הרווקים והרווקות שמאזינים לנו לתוכנית, לספר לנו על דייט לא מוצלח שהיה לכם. ואתמול הבטחתי סיפור עליי, אז היה לי די... אני אתן דוגמה, כדי שהמאזינים יוכלו להבין מה אנחנו מבקשים. אני למשל הייתי בדייט שהבחור לא דיבר. לא ברמה שאני לא הפסקתי לדבר, הבחור פשוט לא הוציא מילה מהפה. אז קרה מצב שלא הפסקתי לברבר, ואני יודעת לברבר, אבל זה היה מביך. הוא לא דיבר? לא הוציא מילה. אפשר להבין אותו. לא הוציא מילה. אפשר להבין אותו. לא, אי אפשר להבין אותו. אתה נמצא בדייט, אתה רוצה להכיר את הבן אדם, והבן אדם לא מדבר. שרון, אני יכול... נראה יצאת עם דג זהב. דייט שני, אגב, היה. היה, גם הוא לא היה מוצלח, ומשם... אני לא יודע למה היה דייט שני, הבא כבר אצלך אם היה דייט. טוב, לא משנה, בואי. לא, ממש לא. אני נשואה באושר, והוא עדיין רווק. הוא עדיין לא מדבר. הוא עדיין לא מדבר. הוא עדיין עם אותה בעיה. אז הנה דוגמה לכם, דייט לא מוצלח, לפחות בעיניי. אז כל הרווקים, כל הרווקות שמאזינים לנו, ורוצים לספר לנו על דייט לא מוצלח שהיה לכם, יש לנו פה עכשיו איזושהי מוטיבציה לתת לכם. שימו לב, אם אתם מספיק אמביציוזים לעלות לשידור ולספר לנו על הדייט לא מוצלח שלכם, תקבלו מאיתנו כרטיס זוגי להופעה של הדג נחש, יום שבת הקרוב באמפי שוני. אז אם אתם רוצים לעלות לשידור, לספר לנו ולזכות בכרטיס, סמסו לנו עכשיו את המילה דייט ל-072-380-1075. אני חוזרת על המספר, את המילה דייט למספר 072-380-1075. בהמשך השעה אתם תעלו לשידור, תספרו לנו הדייט הלא מוצלח שלכם, ותזכו בכרטיס זוגי להופעה של הדג נחש יום שבת הקרוב, באמפי שוני בשעה 7:30 בערב. זה מופע שקיעה, יהיה מאוד יפה. כל זה מתנת ורדיה מול הים, רווקים ורווקות, הגיע הזמן לצאת לדייט עם העתיד שלכם, דירת 2 ו-3 חדרים, עם גינה ומרפסת בשכונת ורדיה מול הים, במחיר של דייט חלומי, החל מ-950,000 שקלים בלבד, לתיאום פגישה כוכבית 6352. פרסומות. קטן ב-2, פרסומות וחוזרים. בחסות, רואים סרט ברשת בתי הקולנוע גלובוס מקס, יכולים לזכות בחופשה משפחתית במלדיבים או בחופשות משפחתיות בארץ. קנו כרטיס ותתחילו לארוז, כפוף לתקנון המבצע. בחסות הולמס פלייס פמילי חיפה, הבית של חוגי הילדים. ג'ודו, זומבה, שחייה, כדורגל ועוד מגוון עצום של חוגים לילדים מחכים לכם במועדון. מחיר מיוחד לזמן מוגבל. חייגו עכשיו, כוכבי 9940. יש דברים שפשוט מחכים להם שנה שלמה. עיר הבירה בחסות גולדסטאר חוזרת לחיפה ליומיים של רוק ישראלי. ועל הבמה... הדג נחש, התקווה 6, כנסיית השכל... ונצ'י נוץ'. עיר הבירה 2018, 15 ו-16 באוגוסט, במגרשי אתוס, מול מרכז הקונגרסים, ובכל ערב ב-8, שידור חי ברדיו חיפה. הכניסה מעל גיל 18. כל יום מחדש! בחסות בירה גולדסטאר, מכיל אלכוהול, מומלץ להימנע משתייה מופרזת. רדיו חיפה. תושבי הצפון זכאים? בית ללא הגרלה מ1,075,000 שקלים בפרויקט לב הפסגה קרמיאל של חברת אשל הירדן. חייגו כוכבית 3825. לב הפסגה, איכות, טבע, משפחה, כוכבית 3825. שימו לב, שתיית מים מותפלים גורמת לעלייה בתמותה ממחלות לב. הסיבה? חוסר במגנזיום במים. קחו אחריות על בריאותכם. חובה לקחת תוסף מגנזיום. וכשחושבים מגנזיום, זה רק מגנוקס מבית נווה פארמה. מגנוקס, היחיד הנספג והמשפיע פי כמה יותר ממגנזיום ציטרט. מגנזיום זה רק מגנוקס. מגנוקס, להשיג בבתי המרקחת וברשתות הפארמה. והרי התחזית לימים הקרובים. מבצעי קיץ לוטים בבן המשקעות, סניף נשר והקיון בחגיגת קיץ מטורפת. שישיית בירבקס 275 מיליליטרים ב19.90 שקלים. שישיית קורונה 355 מיליליטרים ב26.90 שקלים. יין בלונן גבורץ טרמינר ב29.90 שקלים. ועוד עשרות מבצעים לוטים מחכים לכם. בלעדי בסניפים קיון ונשר, מבנה תל חנן עד ה-10 באוגוסט. לחברי מועדון ומצטרפים חדשים בלבד, מוגבל לשתי שישיות. המשקעות, תמיד הכי גדול באלכוהול. צריכה מופרזת של אלכוהול מסכנת חיים ומזיקה לבריאות.
טריפל סייל בהודיז, שלושה פריטי קיץ ב-100 שקלים, טריפל פאן לגברים ולנשים בסניפים ובאתר, שלושה פריטים מקולקציית הקיץ ב-100 שקלים, עכשיו בהודיז, כפוף לתקנון. I love sale. עכשיו בקרולינה למקה המבצע שכולכם אוהבים. שני זוגות ממגוון משקפי השמש רק ב-200 שקלים. כן, רק ב-200 שקלים. I love sale. קרולינה למקה ברלין. קניון הסינמול חוגג יום הולדת עם מגוון מופעים ופעילויות לכל המשפחה. מופעי קרקס, פסטיבל בלוניזם, להטוטנות, אקרובטיקה, עמדות צילום, חידונים נושאי פרסים ועוד ים של הפתעות. ימים ב' ג' וד' במהלך חודש אוגוסט. פרטים נוספים בדף הפייסבוק ובאתר של הקניון. טריפל סייל בהודיז, שלושה פריטי קיץ ב-100 שקלים, עכשיו בהודיז, כפוף לתקנון. לא מבין אנשים שלוקחים ביטוח משכנתה בבנק בלי לבדוק קודם בביטוח ישיר. אמא שלי תמיד אמרה, כשזה מגיע לכסף ופירורים, אל תסמוך על זרים. וואה. פירור שחוסכים שווה יותר מגרגיר שמרוויחים. חופרת קצת, לא? טוב, הביצה לא נשברת רחוק מהעץ. לקחתם משכנתה בבנק ולא הציעו לכם ביטוח משכנתה של ביטוח ישיר? חבל. לקוחות כל הבנקים, רק בביטוח ישיר תקבלו את ההצעה המשתלמת ביותר. IDI, חברה לביטוח. רדיו חיפה. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו, 2:29, צהריים טובים לדור מלול, קפטן הפועל חיפה. צהריים טובים. מה נשמע דור, מה שלומך? בסדר גמור. יערנו אותך או שאתה בעניינים? לא, לא, בדרך הביתה מאימון בדיוק. איזה כיף זה לחזור מאימון, לנסוע לאימון. אתה יודע איך אני מתגעגע לזה? כן, תענוג. לא רוצה לחשוב על אחרי. בן כמה אתה? 29. אה, יש לך זמן, עזוב אותך, מה? יש לך עוד הרבה שנים ליהנות מזה. בעזרת השם. בעזרת השם. דור, אני רוצה להתחיל איתך. אתה יודע, בפועל חיפה עברתם לא מעט שינויים השנה. שיימן הלך, טורג'י הלך, עדן הלך, ועדיין, אתה יודע, שאני רואה את הפועל חיפה, המרקם שלכם והבסיס שלכם וכל מה שקלינגר, אתה יודע, עשה בשנה שעברה, זה עדיין נשאר. זה לא פשוט לעשות את הדברים, אותו דבר, למרות שלא מעט שחקנים דומיננטיים הלכו. כן, מסכים. הלכו מספר שחקנים משמעותיים, אבל בכל זאת, רוב הסגל רוב הסגל המשמעותי נשאר, ואם זה נשאר גם... מה זה משמעותי? תשמע, שיימן היה דומיננטי, טורג'י היה דומיננטי, שחקן כמו עדן שהולך. כן, אבל בכל זאת, 80, בין 80-90% מהסגל נשאר. אי אפשר להתעלם מזה. יואב עשה מאמצים רבים, השאיר את כולם. באמת יש לנו חדר הלבשה שלא נתקלתי בדבר כזה הרבה שנים. ועברתי מעט קבוצות, ו... אני חושב שזה הדבר העיקרי, והלכו שחקנים, באו שחקנים במקומה. אני לא מוריד מהערך של עדן, של טורג'י, של שמואל, רוסלן, היו פה שחקנים מעולים, אבל יש פה שחקנים שלא פחות טובים, שעובדים מאוד קשה ורוצים להוכיח את המקום שלהם על המגרש. וכמו שראיתם כבר מתחילת העונה, התגבשה קבוצה, זו אותה קבוצה שיש לנו, עם תוספות שונות קצת. אתה יודע שאני רואה את הזיבה של עדן, באיזשהו מקום, אני לא הייתי בארץ, אני שמעתי את זה, הייתי די בשוק. אני אומר לך את האמת. למה אני ראה עדן היה אצלי באולפן, דיברתי איתו לא מעט, ראיתי אותו מסיים את הקריירה בהפועל חיפה. עדן זה לא עוד שחקן, אתה יודע, אני מכבד את כולם, את טורג'י, את שיימן, את רוסטן, את כולם. עדן זה היה משהו אחר בהפועל חיפה. איך אתה קיבלת את זה? איך אתם קיבלתם את הזיבה שלו? זה היה שוק טוטלי לכולם, אין ספק. אתה יודע, זה נחת קרם ביום בהיר, באמצע מחנה אימונים. עדן זה עדן, אתה יודע, היה קפטן, היה מעבר לתרומה המקצועית שלו, גם בחדר ההלבשה הוא היה מאוד דומיננטי, והיה כל מה שקפטן היה צריך להיות בשבילנו. קרה מה שקרה, הדברים הובילו, אני לא יודע בדיוק לפרטי פרטים מה קרה ביניהם, אבל עדן בסוף עשה את השיקולים שלו ואת ההחלטות שלו. אנחנו נאלצנו לקבל את זה, אמנם במפתיע, אבל זה מאחורינו, עדן במקום חדש, אנחנו גם יצאנו לסוג של דרך חדשה עם שחקנים חדשים, וזהו, אני שמח שאתה יודע, עם כל אהבה לעדן, הפועל חיפה זה מועדון גדול,
ואנחנו צריכים, המועדון לא צריך להיות תלוי בשחקן כזה או אחר. אין ספק. אתה יודע, אני רוצה לך למקום שאני בתור קפטן קבוצה ובתור שחקן מוביל, לא יכולתי לסבול. לא אהבתי אפילו, הייתי מחפש רק לנדות את הדברים האלה. הסיפור שלכם עם ה-SMS'ים שדלף החוצה. אתה היום קפטן קבוצה, אתה שחקן מוביל, שחקנים מסתכלים עליך. איך מתמודדים עם זה? אני, שאני הייתי בחדר הלבשה, אני לא מתבייש להגיד. הייתי מחפש את האנשים האלה, ווואלה, הם לא נשארים יותר. אלו דברים שעושים, ששוברים. הרי אם שחקנים מתכתבים ביניהם דברים כאלה, רצים לתקשורת, איך אפשר לסמוך על אנשים כאלה? הרי אתה יודע מה זה חדר הלבשה. אני יודע מה זה. זה יותר ממשפחה, יותר מהכל. אז אני... בגלל שזה היה מקרה חד פעמי... זו הסיבה שגם עדן הלך? לא, לא חושב שזו הסיבה של עדן. אוקיי, עזוב את עדן. איך אתה מקבל את זה? אתה קפטן הקבוצה היום. כאילו מה, באים בבוקר? אני בבוקר, אם הייתי בא, וואלה, הייתי משתגע. אז אני אגיד לך את האמת, כמו שהמצב. זה היה מידע חד פעמי, זה, אתה יודע, הגיעו אולי, אולי קצת שחקנים חדשים, אולי כאלה, אני בכל אופן, וגם ניר המאמן, וגם השחקנים המובילים יותר, ידעו שזה מידע חד פעמי, וזה משהו שנעשה בתום לב, ולא במכוון. אתה יודע, איך זה גם ברשתות, מספיק שאתה שולח את זה לאיזה חבר בטעות, הוא מגלגל את זה הלאה, וזה כמו יש בשדה קוצים. אז כל עוד זה מידע חד פעמיד, ואנחנו באמת לא נקלעים לאיזה רצף של אירועים כאלה, אז אנחנו לא צריכים להחמיר את הסיטואציה. בוא נעבור לכדורגל, אתה יודע, זכיתם... איך לך שדבר כזה לא יתרשו? בסדר גמור, ימים יגידו, בוא נראה. אתה יודע, זכיתם באלוף האלופים, פתחתם את העונה בצורה פנטסטית, אפשר להגיד, עברתם שלב באירופה, יום חמישי יש לכם הגרלה, אתה יודע, כולם אומרים חוויה, להפועל חיפה אין סיכוי, אבל גם אני, מכבי חיפה, הגענו לשחק מול קבוצות שעל הנייר כביכול בהרבה יותר גדולות, ולא באנו להתבטל. וואלה, באנו שחק כדורגל, לפעמים גם עשינו דברים גדולים. אתה מאמין שאתם מסוגלים לעבור קבוצה כזאת? כמובן, אם לא הייתי מאמין, לא הייתי עולה למגרש, תעני לי. כן, אני מכיר את התשובות האלה, אבל בוא, דבר איתי רגע תחס. בכל זאת, ליגה איטלקית, אטלנטה, חתיכת קבוצה, אתה יודע? 8-0 משחק. כן, ליגה איטלקית, מהסריה, אין ספק, אנחנו לא באים עכשיו, אנחנו לא באים לכבד אותם על המגרש, ואנחנו לא באים להיות אפורה, אנחנו רוצים לתת את ההקרבה שלנו, את הנחישה, כל העונה שעברה, מה שהביא אותנו להישגים שלנו עד היום, אתה יודע, גם באלוף האלופים לא נתנו לנו יותר מדי סיכוי, ובסוף זכינו. שלא נדבר על הגביע של שנה שעברה. אז בסדר, אנחנו רגילים לזה שאנחנו אנדרדוג וקצת מקטינים אותנו, ואנחנו יודעים להתמודד עם זה די יפה עד עכשיו. אתה יודע, הסוגיה שאותי מאוד מטרידה, אני גם, אתה יודע, ששחקנו כדורגל, הרי קהל, זה האנרגיה, זה הטירוף, זה הכל. איפה הקהל של הפועל חיפה? איך זה יכול להיות שאתה יודע, הייתה הצלחה כזו גדולה, ואני נמצא פה בחיפה, אני חי בעיר, אתה, לפעמים אתה נוסע כל כך רחוק, אתה לא חי בעיר. אני פוגש לא מעט אנשים. כל אוהד הפועל חיפה שאני פוגש, לא מדבר איתי על הצלחה. מדבר איתי על יואב קץ. ממורמר על יואב. מה, איך זה קרה? עשיתם עונה פנטסטית, זכיתם בגביע, פתחתם בצורה יוצאת מן הכלל, ואני שומע רק ממורמרים. למה? למה ביום חמישי לא באים 10,000 צופים? קודם כל, עוד להגיע יום חמישי, אני מקווה שיבואו כמה שיותר. זה חשוב לנו, ובאמת הם דוחפים אותנו, ויש קהל נפלא להפועל חיפה. איפה הוא? הראו את זה בגמר. שמע, הקהל בסך הכל הוא בקו עלייה. משנים עברו, אתה רואה שפה יותר ויותר קהל, גם משנה שעברה מגיע יותר קהל. אני מקווה שזה יגיע למספרים יותר גבוהים. הקהל יודע שאנחנו צריכים אותו. וראינו את זה גם בחצי גמר והגמר. אני חושב, אני קוטע אותך, סליחה, אני חושב שפחות מ-10,000 צופים ביום חמישי, וואלה, זה לא לעניין. צריכים להגיע, סמי אופר, הגעתם לשלב מול קבוצה אטרקטיבית, מעניין, ובאמת, אתה יודע, אני כל כך אוהב את מה שניר עושה בהפועל חיפה, אני מאוד מחזיק ממנו, מאוד אוהב אותו. יש דברים יפים בהפועל חיפה, והם לא באים. אני כמוך מקווה רק שיגיעו כמה שיותר, אתה יודע, מקווה ששומעים אותי עכשיו מספיק אנשים, ואני קורא לכולם להגיע ביום חמישי, וזה משחק באמת, זה חוויה, ורק להגיע ולהנות ולראות אותנו, ואני מקווה שהקבוצה תעשה את העבודה על הצד הטוב ביותר. טוב, אני רוצה לאחל לכם בהצלחה, ואני מאוד מקווה שתגיע ביום חמישי לא כמו לשיחה הזאת, קצת רדום, תבוא קצת יותר ערני, אתה יודע מה, באטלנטה עם סילונים. אני עוד עדין איתך, שם זה סילונים, אז תבוא קצת יותר דרוך, דור מלול, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה, תודה.
בן, דור רגוע. רגוע מאוד. אינטליגנט הבחור. שהפועל חיפה יגיעו יותר עם ארץ למשחק. אם הוא יגיע ככה למשחק, עדיף, אתה יודע, לגומלין שדולב יישאר איתנו פה. שיתחו אותו. טוב, אנחנו עוברים למאזינים שלנו. דוב, צהריים טובים. צהריים טובים לך, יניב קטן. אתה בפנים בטח מכיר אותי, ואני רציתי לא פעם אפילו שתקדיש לי כמה דקות בשידור ישיר. נעשה זה פעם שנראה אותך. רציתי לדבר על הפועל חיפה. כן. אני אוהד את הפועל חיפה מ-60 שנה. כן. ואני רואה את כל השנים, את כל הדורות שלנו, ובדיוק שאתה כרגע את דור מלול, מה עם הקהל שלנו. אני אגיד לך את האמת, הקהל שלנו מורכב, אתה יודע, זה טוב מאוד. אני יליד קריית אליעזר. בשנות ה-60, ה-70, זה היה חצי-חצי. מה שקרה בשנים האחרונות, הדור הוותיק שלנו, המבוגרים, כמוני, כבר נשארים בבית, אין להם כוח. אנחנו קיבלנו דור צעיר, חדש, ואני אגב כל כך שמח איתו, הם עושים הרבה רעש, הם ממש מתקרבים לרמת העדה של מכבי תל אביב ובית"ר ירושלים. ומה שאני חושב שהשיווק הוא לא מספיק טוב. פשוט צריך להוציא את האנשים מהבית, ממש. בגלל השיווק האוהדים של הפועל חיפה לא מגיעים למשחקים. כן, כן. אם, דעתי, אם היה שיווק אגרסיבי יותר, וגם בעזרתכם האדיבה של רדיו חיפה. הנה, אני שמעתי את התוכנית של אחרי המשחק נגד קריית שמונה מכבי חיפה, הייתי אגב במשחק. דיברו שעתיים, דרברו על מכבי חיפה. חבר'ה, הפועל חיפה באירופה. אבל באת למשחק של מכבי חיפה, אז מדברים על מכבי חיפה. תהיה בטוח שכל משחק של הפועל חיפה, אנחנו מדברים על הפועל חיפה. היום כבר יום שני, מן הראוי היה שדווקא היית מכין את השידור שלך עם הפועל חיפה, הפועל חיפה לקחה גביע. אני חייב להגיד לך משהו, דוב. אני חייב להגיד לך משהו. דוב, מה אני מרגיש אצל אוהדי הפועל חיפה? שיש לי המון רספקט לכולם וגם אליהם. שאם אנחנו פותחים איתם, לפעמים אומרים לי, שמע, זה לא טוב. אם אנחנו הם עולים ב-2:20, אז וואלה, זה גם לא טוב. אתה יודע, אני מרגיש שאנחנו התוכנית הראשונה, אולי אני וגם דולב בפאנל, שנותנים כזו במה להפועל חיפה, שהם בעצמם לא מאמינים. אז בוא, אני אגיד לך משהו, בוא נוציא קצת את ההערות, המרמור, וואלה, תהנו, יש לכם אחלה קבוצה, אחלה מאמן, שחקנים באמת טובים, תהנו עם מה שקורה, כי אני אומר לך משהו, בכדורגל הדברים מתהפכים מהר. הרגעים הטובים והגדולים בכדורגל לא נשארים להרבה זמן. תהנו מהרגעים האלה, כמה צופים יגיעו ביום חמישי? אתה הולך, דוב? אתה הולך ביום חמישי? אני הולך, אני הולך, אני מנוי, אני כבר הולך, אני הולך, אני נולדתי בקריית אליעזר, ואני... יופי, זה... שנה הולך, אתמול היה לי יום הולדת 65, אני ממש... מזל טוב, למה לא הזמנת אותנו? איפה חגגת? עד 120. אתה תראה אותי ו... למה לא הזמנת אותי? חברת חשמל. אז תבוא שפעם הבאה שאתה רואה אותך, אני מזמין אותך לקפה ועוגה. כן, יאללה, לסיום, אנחנו צריכים להמשיך. כל התוכנית, יש בחבורה החדשה הנהדרת הזאת במזרחי, יש נהדרים, אבל יש עליית וקוץ בה. אני לא יודע מה, מישהו מחמם אותם, מישהו מדליק אותם. היה לנו כבר פלוג אחד עם אמס סמך שפירה. נראה לי שמתחת לפני השטח רוכש עוד איזה קבוצה שרוצה לקחת, מה שנקרא... זה אני לא מכיר, דוב. עזוב, אני לא מכיר את הדברים האלה. אז אני אומר לך שגם באיסלנד שזרקו את האבוקות, וגם כן פה המשחק הביתי צעקו, קץ לך מהפול, קץ, לא היה במקום, ואני מבקש מהאוהדים שלנו, בוא נתאחד, עוד פילוג אחד, קיבלנו. לא נצליח בו. דוב, תודה רבה, תודה רבה לך, תודה. אנחנו ממשיכים. מור, צהריים טובים. אהלן יניב, מה מצב? צהריים טובים, מור, צהל. מה שלומך? בסדר, רציתי רק להתקן סתם במשהו קטן שאני רואה בטלוויזיה בדיוק, שיכול להיות מפגש חוזר בין הפועל באר שבע לדינמו זאג. מה זאת אומרת? כי עכשיו הייתה הגרלה, הפועל באר שבע הוא גרלה, מול אסטנה או דינמו זאג, רבים הם יעברו את הפועל ניקוסיה, בין המפסידה בין אסטנה לדינמו זאג. אוקיי. מגניב. טוב, לענייננו מור. לענייננו בוודאי. תקשיב, אני אוהד מכבי חיפה, אני מהדרום, אני... לא יכול להיות שאתה מכיר אותי. אני רוצה לתח את המצב של מכבי חיפה עכשיו. קודם כל, מבחינת הסגל שחקנים שיש עכשיו, יש שחקנים טובים, אוקיי, אבל לא מספיק טובים. שחקנים של מקום 3-6, וזה לא מה שמכבי חיפה צריכה לכוון, כי מכבי חיפה זה מועדון הכי גדול בארץ. חד משמעית. עכשיו, אני אומר, אני רוצה לתח את העתיד בשביל שחיפה, מכבי חיפה, תוכל לרוץ לאליפות, אוקיי? לאיים על האליפות, ולהביא קהל האוהדים באמת, במלוא הקהל, מכבי חיפה צריכה להחתים את השחקנים הכי טובים שיש. משהו שהוא לא קרה פה כבר 5-6 שנים, אוקיי, נכון, הביאו את שכטר, הביאו את אלירן אתר, אבל הביאו אותם שהם כבר היו באירופה, ובשלב של הקריירה שלהם, שהיא לא הייתה ממש בסדר, כי מן סתם הם לא היו חוזרים. מה, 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 מה היית עושה? מה, מה, איפה? אני הייתי עושה דבר כזה, קודם כל, מחתים את עידן ורד. דבר שני... הנה, הולכים להחתים אותו, הוא הולך לבוא איתו. שנייה, מחתים את עידן ורד, מחתים את בן הג'ובל, מחתים את אופיר דוד זאדה, אוקיי? וגיא חיימוב זה טוב, כי משחק הרוגל באמת מתחיל מהשואל, ופה אתה תראה את הזרים גם, אוקיי, לא סתם 7 שנים זרים, אין סיכוי שכל הזרים שנחתו פה לא היו טובים, אין סיכוי, אין מצב כזה.
זרים משתדרגים ליד ישראלים טובים, אוקיי? כל ההתאקלמות של הזרים בארץ זה לא פשוט. עכשיו, ברגע שיש לך שחקנים כמו עידן ורד, שחקנים כמו אופיר דוד זאדה, שחקנים שאתם דוגמא שואלים כמו גיא חיימוב, שיכול לדחוף את ההגנה, וקשרים טובים שמגיעים, הזרים יכולים להשתדרג. תודה, ממור, תודה, ממור, אני אעצור לך. קודם כל, אני מסכים איתך. עידן ורד. לא רק זרים, גם הנוער מסתדרג. נכון, הפוך, שהזרים משדרגים את הישראלים. כן, אבל בן, אני אגיד לך משהו, באיזשהו מקום, רגע, שנייה, מור, שנייה, מור, אני אתקן פה, בן, באיזשהו מקום, אנחנו, שהיינו בסיס של ישראלים, אתה בשביל קבוצה בריאה, אתה צריך 7-8 ישראלים, ואז הערים מסביבך, מתאימים את עצמם למערכת ולמודון. שחקן זר שמגיע, הוא לא מכיר מכבי חיפה, הוא לא יודע מה זה כדורגל ישראלי, לוקח לו זמן, הוא צריך ישראלים טובים ודומיננטיים שיעזרו. הכי פשוט, אם הוא בא היום למכבי חיפה כשחקן חדש, הוא לא מצליח על ההתחלה, אתה מסכים איתי סתם, מור, מור, אנחנו חייבים לסיים, שרון כבר עושה לי פה תנועות עם הידיים, אהבתי את הדברים שלך. למה, יש לה דייט? מה? יש לה דייט? לא, שרון נשואה באושר, מאוהבת, ואני לא יכול להרחיב מפה. מור, תודה רבה לך, תודה, תודה, תודה גבר, תודה. פרסומות חברים. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. בחסות הולמס פלייס פמילי חיפה, הבית של חוגי הילדים, ג'ודו, זומבה, שחייה, כדורגל ועוד מגוון עצום של חוגים לילדים מחכים לכם במועדון. מחיר מיוחד לזמן מוגבל, חייגו עכשיו כוכבי 9940. תנו לי. רכבת תחתית. יש את הקרמלית. מוזיאון יפני. תיקוטין, יש מוזיאון יפני בחיפה. גן חיות החינוכי בחיפה בא ואתה לא מכיר. דאונטאון. והעיר התחתית בחיפה יש. רגע, אז מה אין בחיפה? השבוע, האזינו לאיזה בוקר, תוכנית הבוקר של רדיו חיפה, ספרו לנו מה אין בחיפה, וגם אתם תרצו לעבור לפרויקט גבעת אלונים של חברת שרביב, המציעים בית עם גינה מול הטבע, במחיר דירת 4 חדרים רגילה בחיפה. משוררים, בני 70 פלצנים. נכון, יש כאן אחד. יש, נמרו. איזה בוקר. תוכנית הבוקר של רדיו חיפה, ראשון עד חמישי בשבע בבוקר. כאן דודו הררי. במשך 4 ימים ולילות, בין 5 ועד 8 באוגוסט, תתקיים באקו הזמריה הישראלית. בואו לשמוע מקהלות נבחרות, את מירי מסיקה, הגבעטרון, הכל עובר חביבי ועוד, באולמות האבירים באקו העתיקה. מבצע של פעם בשנה בקרמל. קונים פרקט ומקבלים את ההתקנה במתנה. להשיג ברשתות ביתילי וקרמל פלור דיזיין. שימו לב. שתיית מים מותפלים גורמת לעלייה בתמותה ממחלות לב. הסיבה? חוסר במגנזיום במים. קחו אחריות על בריאותכם. חובה לקחת תוסף מגנזיום. וכשחושבים מגנזיום, זה רק מגנוקס מבית נווה פארמה. מגנוקס, היחיד הנספג והמשפיע פי כמה יותר ממגנזיום ציטרט. מגנזיום זה רק מגנוקס. מגנוקס, להשיג בבתי המרקחת וברשתות הפארמה. והרי התחזית לימים הקרובים. מבצעי קיץ לוטים בבן המשקעות. סניף נשר והקיריון בחגיגת קיץ מטורפת. שישיית בירה 330 מיליליטרים קרסברג או טובורג ב-19.90 שקלים. וודקה גרגוס או וודקה בלוגה ליטר ב-119.90 שקלים. קוניה קנסי VS 700 מיליליטר ב-99.90 שקלים. ועוד עשרות מבצעים לוטי מחכים לכם. בלעדי בסניפים קיריון ונשר, מבנה תל חנן עד 10 באוגוסט. לחברי מועדון ומצטרפים חדשים בלבד, מוגבל לשתי שישיות. צריכה מופרזת של אלכוהול מסכנת חיים ומזיקה לבריאות. לא מחדשים לפני שבודקים. הפניקס, עד 33% הנחה על ביטוח הרכב. שאלו את סוכן הביטוח או חייגו כוכבית 9870. כוכבית 9870. הפניקס, חברה לביטוח בעם. בהתאם לתנאי הפוליסה וסייגיה. תל חי הנדסאי מזמין אתכם ליום הפתוח ב-9 באוגוסט. לפרטים חייגו כוכבית 6846. תל חי הנדסאים. הנדסאים זה מקצוע. מה יש? מה קרה? יש פה השתלת שיניים מורכבת מאוד מאוד. השתלת השיניים שלך גורמת לכולם לצקצק? כנראה הגיע הזמן לפנות למרפאות דוקטור בלן, לעבור ברוגע השתלת שיניים מלאה גם במקרים מורכבים ולהחזיר את החיוך לחיים. דוקטור בלן, 1-800-302-301, 1-800-302-301, דוקטור בלן. הפניקס, ביטוח רכב, לא מחדשים לפני שבודקים, כוכבית 9870. הפניקס. בהתאם לתנאי הפוליסה וסייגיה. דלתות פנדורוס, סימן שלא התפשרתם. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20 יניב
חזרנו, 247, היי דולב. היי יניב, היי בן. היי דולב. מה הלכת? אתה יודע איזה תוכנית אש הייתה היום? היה פה מטורף. איפה היית? עבדתי. מישהו פה צריך לעבוד. לא, האמת שיש לנו פה טירוף של טלפונים והודות מיודעי הפועל חיפה. ככה עזרתי שם, קצת צריך לסייע באומץ, אז אולי גם נחזור על הפרטים לטובת המאזינים, כי באמת המון טלפונים והמון שאלות. אני... אתה יודע, אנחנו, יניב, אנחנו רגילים לנסיעות עם מכבי חיפה, אתה כשחקן ואני כגוף תקשורת שתמיד... איזה כיף היה. אתה יודע, בן, תמיד אנחנו עולים למטוס, אז אתה יודע, מכבי חיפה תמיד, תמיד, זה חוקרת מטוס, מטוס פרטי, שורות ראשונות, ינקלה והחברים, וויסקי בצד שם, זה הנועל, ומאחור אחרי זה, זה כל השחקנים והצוות והסגל, ובסוף, תמיד זה המקומות הרבע האחרון של המטוס, זה לאותם מועדים שרוצים לטוס ולהתחכך עם השחקנים והתקשורת, שככה תמיד מצטרפת. תמיד, תמיד, אתה יודע, שאני זוכרת אותי, אחורה, אני הולך איתך אחורה בתור ילד אפילו, תמיד קטן יושב בכיסא של היציאת חירום, רק משוחד יד. תמיד זה הכיסאות האלה של השניים, שאין שלישייה. גיורנטמן היה יושב לידי. וליד היציאת חירום. יש לו פחד טיסות, אז אתה יודע, תמיד... גיורנטמן היה יושב לידי, שנים. סדרו לו את המקום הזה שם, ליד היציאת חירום. שאם חז וחלילה קורה משהו, יכול ישר לקפוץ. אתה יודע, אני אספר לך סיפור על החזרה שיש לנו מבנקוק. יש לנו איזה דקה. בוא נשמע אותי לסגיר. יאללה. אז אוקיי, אז אני אומר, תמיד כיף הנסיעות האלה של מכבי חיפה, זה מרגש, זה כיף, אתה יודע. אז אני מתרגש, באמת, אני מתרגש בשביל להודיע פה על חיפה. אני אפילו מקנה בהם, לא נדרש להגיד, אני מקנה בהם על מה שהם עכשיו חווים, על הטירוף של הלמצוא טיסה, של הליסוע, לחוות את המשחק באירופה. אין כיף כזה מליסוע עם הקבוצה שאתה אוהב למשחק חוץ, בטח שזה עם קבוצה כמו אטלנטה, שזו קבוצה מפורסמת מאוד בליגה האיטלקית. אז יש לנו עבור אוהדי הפועל חיפה שתי חבילות תיירות, חבילת תיירות בסיסית וחבילת תיירות משודרגת. החבילות האלה כוללות את הטיסה והלינה. בתוך החבילה אין את הכרטיסים, אבל אנחנו כן במסגרת התקשורת הזו נדאג לרוכשים לרכוש באופן ישיר מקופות ברק את הכרטיסים שיגיעו ארצה ביום רביעי. אז זאת אומרת שמי שקונה את החבילה הזו גם יוכל לרכוש כרטיס למשחק. הכרטיס מובטח. זה לא, אין מצב שקונים חבילה ואין כרטיס. רק התשלום בנפרד. אז החבילה היא כזאת, עושים ב-15 לחודש, בשעה 7:45 בבוקר, נוחתים ב-11 בבוקר במילאנו, חוזרים ב-19 לחודש, ממרים ב-12 בצהריים, נוחתים ב-5, טיסת אלעל. זו החבילה היקרה יותר, שהמחיר שלה הוא 928 יורו. החבילה הזולה יותר עם טורקיש איירליינס, עם קונקשן, 555 יורו. כל הפרטים עכשיו באתר של רדיו חיפה, כנסו ל-107.5.fm, או חפשו בגוגל רדיו חיפה, כתבה הראשית עם כל הפרטים. זה לאוהדי הפועל חיפה, שיהיה לכם בכיף, וכמובן שגם אנחנו נהיה שם ונשדר. ונעביר את המשחק הזה. עכשיו בואו נעבור בן וניב ל... ל... ורדיה מול הים. יאללה. תסגיר לנו בן רק על מה אנחנו מדברים. על ורדיה מול הים זה פרויקט לרווקים רווקות, ואנחנו ביקשנו מהמאזינים שלנו לעלות גבר או אישה, לא משנה לנו מה, ולספר לנו על דייט לא מוצלח שהיה להם. מצוין. ובואו נשמע. בואו נשמע. חגית, צהריים טובים. צהריים טובים, צהריים טובים. בחורה. היי חגית. זה הולך להיות מצחיק. גם בחורות מקשיבות לי, אני מתקעת. בטח, בטח. לפי הקול שלך, נראה לי שהדייט שלך הלך למקומות מעניינים. ממש לא. אוקיי, ספרי לנו. בחורות כושלים, כושלים. אז רק נזכיר שאנחנו, קודם כל, מראש, אנחנו רוצים לתת לחגית כרטיס זוגי להופעה של הדג נחש, ביום השבת הקרוב ב7:30 באמפי שוני. נקווה שתמצאי לך, את כאילו בסטטוס של דייטים או שדבר אחרי זה? האמת היא שכבר לא, אבל זה עדיין נחמד ללכת. אז עם הבן זוג תלכי להופעה של הדג נחש באמפי שוני, וגם אפשר לרכוש כרטיסים באתר זאפה, או לחייג כוכבית 90-80, תהני בכל מקרה, לא משנה איך הסיפור שלך יתפתח, כרטיסים כבר יש לך. בואו נשמע את הסיפור, זה מסקרן אותי. יאללה. כן, חבית. אז בתקופת הרווקות שלי, יצאתי לדייט עם איזשהו בחור, בליינד דייט, וככה במהלך הדייט כבר הבנתי שזה לא זורם לי וזה לא הכיוון שלי. לקראת סוף הדייט הוא שואל אותי, אז מה, את רואה דייט שני? את רואה שאנחנו ממשיכים הלאה? אז אמרתי לו, האמת היא שפחות לא התחברתי, זה קצת לא מתאים, לא הכיוון שלי. אז הוא מיד הזמין חשבון מהמלצרית ואומר לי, אז מה, את משלמת? אז באותו רגע פשוט קמתי והלכתי. אוי ואבוי. כן. נורא, בן. מה אתה חושב על זה? נורא.
רגע, אני חייב רגע לשאול שנייה, כי מעניין אותי, כי לא הייתי אף פעם בבליינד דייט, כאילו... קודם כל, בליינד דייט, דבר נורא. זה מה שתפס אותי בזה. לא, א' שפו, כל הכבוד לך, כאילו, אתה יודע, אתה צריך אומץ בשביל זה, וככה להיות מאוד זורמים וכאלה ספונטנים. אתה מיצה, אוקיי, רואים שאתה מיצה, אם את גם אמרת לו בפרצוף שזה לא זה. ואם אני אצפר לנו את זה. מתי הבנת, כאילו, שזה לא זה, תוך כמה זמן, מהרגע שהתחלתם לסעוד? למה? מותר לשאול למה? כי מבחינה חזותית, הוא לא עשה לי את זה. זאת הבעיה עם בליינדט. כן, אה? אתה פתאום, אתה מפנטז על עצמך דברים בראש, אתה בא מקבל בום. רגע, אז זה היה חשבון גדול? האמת היא שלא, זה עניין של קפה, אבל עדיין, איפה הכבוד שלך בתור גבר? כנראה שהוא לא גבר. מה אתה חושב על זה, יניב? שעוריה. קודם כל, בליינדט אני לא מסוגל בחיים. זה נראה לי, זה התאבדות. זה לקפוץ מהגג ואתה לא יודע על מה אתה נופל. נורא, לא עוד עולב? כן, טוב, אז חגית, א', תודה רבה שצלצלת. וזה היה שווה, כי יהיה לך עכשיו ערב הרבה יותר טוב מהקפה הזה שרוצו שתשלמי. באמפי שוני, מופע של דג נחש, אז תהני ביחד עם הבן זוג. ושיהיה אחלה יום. תודה רבה לכם, נהניתי להקשיב לכם. ביי ביי. ביי ביי. טוב, יש לנו קצת זמן, יניב, לשמוע סיפור טיסה שלך. אה, דיברנו על טיסות, איפה שאתה, אני תמיד יושב, אתה יודע, אני חרל מטיסות. רגע, רגע, רק, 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 לומר, שנייה, שכחתי דבר חשוב. אני שמח שגם הוא שוכח דברים לפעמים, אתה יודע, זה כיף ששכחת, כן, דולב? רגע, רגע, מה שכחת? שכחת? הכי חשוב. איך שכחת? איזה יופי, שרון, דולב שכח. כן, כן, והכי חשוב, את ורדיה מול הים, חבר'ה, פה איתנו כל השבוע. והכי חשוב הוא שכח, כן. את בטן, אז ככה, שימו לב. הכרטיס שקיבלה חגית לדג נחש הוא מתנת ורדיה מול הים. אם אתם רווקים או רווקות, הגיע הזמן שתצאו לדייט עם העתיד שלכם. וזה קורה בוורדיה מול הים, דירת שניים וגם שלושה חדרים עם גינה או מרפסת בשכונת ורדיה מול הים במחיר של דייט חלומי, החל מ-950 אלף שקלים בלבד. יפה. אחלה זה... פרויקט אגב. עברת, ראית? כן, כן. אוקיי, אז אם אתם... בונים לו כביש גישה מיוחד לשם וכאלה, כן. אז אם אתם ככה בקטע של הקרמל ורוצים לגור במגדל שהוא מול הים... רגע, ואם זה נשוי שרוצה לקנות דירה להשקעה? לא, גם אם זה הייתה השאלה הבאה שלי, אבל נראה לי... מה קורה פה, דולב? אתה לא יכול לדעת גם לנשויים שרוצים דירה להשקעה? הכל אפשרי, אבל הוא שיבוא וירגיש כמו רווק כרגע אחד. אומרים לך, אל תתלונן אם יהיה רעש מהשכנים. לא, לא יהיה רעש. אגב, רעש כזה אני אוהב. למה אנחנו לא עושים רעש? רגע, לנו אין רעש? אם אתם רוצים לשמוע עוד פרטים על ורדיה מול הים, כוכבית 6352, כוכבית 6352, תרימו טלפון, תשאלו פרטים, דירות החל מ-950 אלף שקלים. יפה. יניב קטן. אתה קונה שם איזה 2-3 דירות, אחת לך, אחת לבן, אחת לשרון? אני אקנה לשרון, היא בונה בניינים, אני אקנה לדירה, תגיד, על מה אתה מדבר? היא לא יודעת איזה בניינים יש לה. טוב, די, סליחה שרון. סליחה, כן. טוב, יש לנו דקה לסיפור טיסה. אה, תקשיב, בקיצור, חזרנו מאיפה? מבנקוק עכשיו. עכשיו, אתה יודע, אני בטיסות בן, רועד מפחד, זה לא בשבילי, אני עכשיו שאני עם הילדים, אני יותר חרד ואני יותר מפחד. יש לך אחריות, אתה יודע, אם אני לבד, יאללה, מה שיהיה, אתה יודע, יש לי מחשבות נוראיות. מדגניות. כן, אני, שאני עולה על מטוס, אני כאילו יודע, אני נפרד. בקיצור, כן, לא נורא. לא, אני יכול להבין מאיפה זה יגיע. אומר את האמת, אבל... מגיעים לשדה תעופה, טיסה ב-12:10 בלילה, בערי נרדם לי על הכתף כבר באיזה 11. עולים למטוס, אני משכיב אותו על המיטה, הוא נרדם. על המיטה. אני התעלמתי, אני לא רציתי. משכיב את הילד. מה, בביזנס? בביזנס, זה נגיד 4 בביזנס, אתה מבין? זה שרון נתנה לי הלוואים אחרי איזה בניין. תקשיב רגע. תקשיב רגע. בקיצור, באים לאמרי. באה לי הדיילת, אומר לי, תשמע, יניב, צריך לקפל. רגע, אמרת, תשמע יניב או תשמע אדוני? יניב. זה הייתה אותך. לא משנה. בקיצור, אני אומר לה... בקיצור, אני אומר, תקשיבי, אני מכיר את הג'ינג'י. אם אני מעיר אותו עכשיו, יש לי פה 11 שעות שהוא על הכתף שלי. מבקש ממך, לא מקפל את הכיסא. אומרת לי, המטוס לא ממרי. אמרתי, תקשיבי, אני את הכיסא לא מקפל. ודולב מכיר אותי, שאני מתעקש, לא מקפל. לא יכול להעיר אותו. היא אומרת לי, תראה, אין לי שורי דבר כזה. אמרתי, תראי, אני לוקח את האחריות בתור אבא שלו, מה יכול להיות? עכשיו, אני חרד מטיסות. היא אומרת לי, תראה, במצב של אמרה, שאמרה זה הכי מסוכן, יש התרסקות, צריך דרך מילוט. הסיכון הכי גדול זה באמרה. עכשיו, אני עם כל הלחץ שלי, מדברתי על התרסקות, על מילוט, על דרך לברוח. אתה יודע מה קרה לי? קפאתי במקום, עזה בפנים. תוך דקה, ילד, ער. לא ער, לא פתחתי, נשאר לישון הג'ינג'י. אני מעדיף שהמטוס ייפול מאשר להעיר אותו. אז מה בסוף היה? נשאר לישון. מה פתאום, הוא נשאר לישון. ומה עשתה הדלת? התעלמה. היא רק סיפרה לו את הסיכונים. אמרתי לה שהמטוס לא ימריץ.
בסוף הוא ימיד. אחלה בנקוק, לא היה אכפת לי להישאר בבנקוק. לא, אתה עולה כבר יטריע בי. לא, בסוף המיטה נשארה כמו שהיא בדרי ישר. הוא יכול להטריע למישהו. אתה מכיר אותי, עולה, אי אפשר להעיר אותו. הוא יכול להטריע במישהו לחזור לארץ. ביקן, הוא יש לו השפעה עליי. אם זה לא אתה וזה נוסע אחר, המטוס עולים שוטרים ויורד במטוס. בדיוק. אין דברים כאלה. המיטה נשארה. הקסם שלך, הדיילת נשבתה. אתה לקחת את זה לכיוון מגעיל כזה. הדיילת... הוא, שרון, רגע עם הזמן, הוא לקח לכיוון הקסם, לכיוון הליטוף, לכיוון הקריצה. הדיילות עובדת את הסמכותיות. שמע, חביבי, חמישה כרטיסים ביזנס. שישה. אתה לא כזה מהר מוריד מהמטוס. היא קלטה את המצוקה שלי. הייתי במצוקה, חברים. טוב, אנחנו צריכים לסיים, יש לי פה גם מצוקה של זמן. מה יש עכשיו? מגמיקס, מה יש? אופה. יאללה, תן לי להתחיל. הוא מרים לעצמו. ברור. חבר'ה, עוד פחות משלוש דקות. המסיבה הכי טובה ברדיו. תוקו שבר פה, אני כבר כאן, יש לנו אחלה מוזיקה. תודה לחברים שלך. תודה אתה היום. תודה אתה, כן, בטח, תודה. תודה לשרון קליש. מפיקת התוכנית. מפיקת העל שלך. רגע, רגע, קלי שרינג. קלי שרינג, נכון. אין לי זמן, קדימה. כן. לאוויר המויד, הטכנאי, מי על זה? דאדון? דאדון. אוי דאדון על הדיגיטל, לך יניב, לך דולב, לעצמי. איזה כיף, תודה רבה לך בן פורת. מחר בשתיים. סוכריה. ביי ביי. עוד סוכריה, מחר בשתיים, יאללה ביי. בחסות, רואים סרט ברשת בתי הקולנוע גלובוס מקס. יכולים לזכות בחופשה משפחתית במלדיבים, או בחופשות משפחתיות בארץ. קנו כרטיס ותתחילו לארוז.